נחזור לדוגמה הקודמת של הכעס, אני יכולה לא להראות שאני כועסת. יש לי את האפשרות לא לחשוף, אוקיי? עכשיו, למה זה טוב? אני באופן אישי, כשאני מדברת על זה עכשיו, אני אומרת לעצמי, כי מתעוררים לי גם קולות של כאילו, אבל למה שאני לא אחשוף? כאילו, מה נסגר? זה צביעות, זה שקר, זה חוסר כנות. למה שאני לא יראה? אני מרגישה משהו, אני מראה אותו, מה זאת אומרת? כאילו, לא הבנתי בכלל למה זה... אני מסבירה. מה שאני באה להגיד זה כזה דבר. בעיניי, אוקיי, הדעה שלי, כשאני מתקשרת עם אדם, אני רוצה תמיד לתקשר איתו בכבוד. אוקיי? תמיד. אני לא רוצה להגיע למצב שאני מדברת עם חברה שלי על נושא שאנחנו חלוקות בו, ואני מרימה עליה את הכל, ואני כועסת עליה. גם אם זה על משהו שהיא עשתה לי, גם אם היא הייתה לא בסדר ועשתה לי משהו לא טוב, אני באופן אישי לא רוצה להגיע למצב שאני מרימה עליה את הכל. וזה הדבר הטבעי לעשות כשכועסים. זה לא חוסר כנות לבסט את התחושות שלנו. למה בעיניי זה חובה? למה בעיניי זה בוגר? ילדים לא יודעים לעשות את זה. ילדים, מה שהם מרגישים, ישר יוצא החוצה. ילד נעלב, הוא ישר מתחיל לבכות. זה לא כאילו שהוא, כמובן, יש ילדים ויש ילדים, ברור, אבל זה הנקודה. אז בעצם אני באה ואומרת שכאילו אני מרגישה שזה דבר מאוד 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 חשוב לתקשורת, ומאוד מאוד מאוד חשוב לאיך אני הופכת לאדם שאוהבים אותו, שמסתדרים איתו, שהוא מכובד, שהוא ראוי, שהוא בעל אמון. זאת אומרת, אני יודעת שאנשים בסביבה שלי סומכים עליי ונותנים בי אמון בגלל היציבות הזאת, בגלל שאני לא מתערערת בקלות, ובגלל שאני שומרת על כבוד גם במצבים שקשים לי. גם אם בן אדם יבוא ויכעס עליי, יפנה אליי כעס, אני אשאר מכובדת, אשאר עדינה, ויענה בצורה נינוחה. אני לא אחשוף את הכעסים ואת הדברים שעוברים בי. וזה בעצם מאפשר לנו שיח מכבד. ושיח מכבד זה הכל. תקשורת זה הכל. בכל סיטואציה לא נעימה שאנחנו נמצאים, אם אנחנו נתקשר בצורה נכונה, יש לנו פה אפשרות להפוך את הסיטואציה הזאת חזרה לנעימה. אז אני מרגישה שזה יסוד מאוד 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 חשוב בתקשורת. כל היסוד הזה של ויסות התחושות שלנו ושל הבנה. אני לא אוהבת את המילה שליטה, אבל אני כן אוהבת את המילה הבנה, למידה, היכרות של התחושות שלנו. ברגע שאני מבינה איך אני מתנהגת, כשאני מרגישה רגש מסוים, איך אני מתנהגת כלפי חוץ, ואני מבינה איך הייתי רוצה להתנהג, אם אני יוצאת, כמו שאמרנו בהתחלה, למבט הזה החוצה ורואה אותי כשאני כועסת, אני שואלת את עצמי, איך היית רוצה להיראות כשאת כועסת? ואז אני עונה לעצמי, הייתי רוצה להיראות מכובדת יותר, אסופה יותר, רגועה יותר, אז אני אומרת לעצמי, אוקיי, אז אם בפעם הקודמת שכעסת, הרמת את הכל, והפנית אצבע מאשימה פיזית, הפנית אצבע מאשימה למי שאת מדברת איתו, אז אולי הפעם תנסי קודם כל לדבר בקול עדין יותר. אולי תנסי להישען אחורה כשאת מדברת ולא לבוא קדימה. אולי תנסי להרפות את הידיים ולהניח אותם בעדינות בצידי הגוף, להניח אותם על השולחן, להניח אותם על משהו שעומד מולך. ידיים רפויות, קול אסוף, גוף שעון אחורה. כבר אני הופכת למישהי הרבה יותר נעימה, הרבה יותר מזמינה והרבה יותר מאפשרת, נכון? כבר הצד שמולי לא יחסם, לא יזנה קדימה, לא ינסה להתגבר עליי. אני בעצם מחזירה את המרחב שלי למרחב נעים, למרחב רגוע, למרחב מכבד. וברגע שאני עושה את זה, ברגע שאני בעצם בכל סיטואציה מודעת למרחב שאני מביאה איתי, הכל יכול להיפתח, הכל יכול להשתפר. הכל יכול להשתפר. כי אני מאפשרת את הנוכחות והסביבה שלי נקייה מרעלים, נקייה מאנרגיה שלילית, מלאה בחיוביות, מלאה ברוגע, וזה פותח, וזה מכבד, וזה מלכותי גם. זה מאוד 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 מלכותי. אז אני מקווה שהיסוד הזה ככה נגע במישהו וביער למישהו משהו. אני מרגישה שאני כל הזמן מדברת עם עצמי על זה, והרבה פעמים בסיטואציות מסוימות, כשאני אצא מסיטואציה שבעיניי התנהגתי בצורה מכבדת, או שבעיניי התנהגתי בצורה לא מכבדת, אני תמיד אוהבת לחזור אחורה ולחבק את עצמי ולאהוב את עצמי על איך שהגבתי,
ולחפש איפה אני יכולה להשתפר, ואיפה אני יכולה, מה הייתי רוצה לעשות אחרת. וככה לחיות את החיים שלי. ככה לחיות את החיים שלי. כל רגע בחיים שלי הוא חשוב, כל שנייה היא משמעותית. ובא לי להיות אני בכל השניות שאני חיה. ולא בכמה דקות ריב האלה להיות מישהי שהיא לא אני. מישהי שאני לא רוצה להיות. מישהי שאני מרגישה שלא מייצגת את אני הפנימית, אני הטהורה, אני המזוקקת. ואני חושבת שעצם הדיבור ועצם העלאה של הנושא הזה היא כבר מקדמת אותנו. היא כבר הופכת אותנו לאנשים טובים ונעימים יותר. ובאמת חשוב להבין שברגע שיהיה סביבנו כל הזמן מרחב נעים ומכבד, פשוט הכל ייפתח. אם זה בעבודה, אם זה בזוגיות, אם זה בחברות, אם זה בקשר עם הילדים, אם זה בקשר עם האחים, בהכל. זה פשוט כמו קסם. ברגע שהאטמוספירה שסביבי נעימה, החיים שלי יהיו נעימים. זה ממש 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 ככה, תחשבו על זה. תיקחו את זה קדימה, תיקחו את זה אליכם, אל החיים שלכם. תעשו עם עצמכם עבודה פנימית. תחשבו איפה הייתי רוצה, איך הייתי רוצה. תחשבו על אנשים בחיים שלכם, שאתם נרתעים איך שהם מתנהגים. תחשבו על אנשים בחיים שלכם שאתם אוהבים את איך שהם מתנהגים. תאבדו את זה, תסיקו מסקנות, ואנחנו ניפגש פה בקרוב עוד פעם, במרחב המהמם הזה שנוצר, ואני ממש מבסוטית, אני מרגישה שקרה כאן משהו ושנכח כאן משהו. אני חושבת שאולי הייתי קצת מפוזרת, ואני מקווה שכן הצלחתם להבין, וכן הצלחתם להיות איתי, וכן הצלחתם לעבור פה איזשהו משהו פנימי בתוככם. ואני בטוחה שמשהו נגע בכם ומשהו פתח אתכם. וממש בא לי שזה יהיה, ממש בא לי שתכתבו גם אם יש דברים שהייתם רוצים להעלות, אם יש מסקנות בחיים שלכם שהגעתם אליהם והייתם רוצים לשמוע ולדבר ולפתח אותן. אני ממש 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 אשמח, ואני מקווה שהמרחב הזה יהפוך להיות מרחב של קידום ומרחב של שיפור ומרחב של התפתחות עבור כולנו. כי המסך הוא כבר חלק מהחיים שלנו. בוא נבחר להתמקד בתכנים שמועילים לנו ומוסיפים לנו ומרחיבים אותנו ומעצימים אותנו. בוא נבחר להתמקד בזה. ובעיניי המרחב הזה והדיבורים האלו יכולים לגמרי להיות כאלה עבור כולנו. אז אני ממש מחכה כבר לפעם הבאה, ותודה על ההקשבה, תודה על הכנות, ותודה שאתם פתוחים לעבור מסע, תודה שאתם פתוחים לקבל ולשמוע, זה לא ברור מאליו. בכלל, כל מי שעכשיו שומע אותי מדברת את השלב הזה בסרטון שהיה פה מההתחלה, זה לא ברור מאליו איפה שאת או אתה נמצאים. זה לא ברור מאליו, זה משהו מיוחד, ופשוט זה מדהים. זה מדהים וזה מעורר השראה. אבל הסיבה שלא רואים אותי היא קודם כל אני לא רוצה להיחשף, ואני רוצה להישאר ככה בלי הפנים שלי. כן היה חשוב לי שזה יהיה לייב, והרקע שאתם רואים פה זה ממש אני יושבת כאן ומדברת מאחורי הנרות שהדלקתי. אבל הסיבה שלא רואים את הפנים שלי היא פשוט כי אני מאמינה מה זה מאמינה? אני רוצה שאנחנו נהפוך פה למרחב של יחד, שכולנו אותו דבר, כולנו פה ביחד, ואני פשוט משמיעה קול. אני משמיעה קול, זה מה שאני עושה. אין לי פנים, אתם לא מכירים אותי, אתם לא יודעים מי אני, ואני מרגישה שזה הכי נכון ככה. הכי נעים לי להשמיע את הקול שלי בצורה הזאת, ואני חושבת שגם מבחינת מי שצופה, אני הייתי רוצה שתצפו בזה בצורה נקייה ובצורה של נטו לשמוע ולפתוח את הלב ואת הרגש ואת הראש, וביחד להפוך את המסע הזה לכמה שיותר ניטרלי וכמה שיותר שלכם. כשאני אומרת ניטרלי אני מתכוונת מבחינתי שאני ניטרלית, ואתם עוברים את המסע הזה מהנקודת מבט שלכם ומעצמכם לגמרי בלי השפעה חיצונית שלי. יכול להיות שיש כאלו שלא יבינו מה שאמרתי עכשיו, וזה בסדר, אני קצת מעורפלת, כי זה חדש לי גם ואני מנסה את זה וזה סרטון ראשון, אבל מי שהבין אז בטח הבין, וזהו.